עכשיו יוסי, אנחנו צריכים לדבר מסודר. אתה מדבר היום על פתיחה של 2 עונות, על פתיחה של עונה בשתי תזמורות, צריך לומר. במקביל רצה הסדרה השנייה, שוב עם מנהל מוזיקלי חדש, אחרי כך וכך שנים שירון גוטפריד ניהל את התזמורת הקיבוצית והביא אותה לכל מיני מקומות, באמת שתזמורות לא הלכו לשם, השילוב הזה של ג'אז ושילוב של מוזיקת עולם בתוך הסדרות הרגילות. הם לקחו על עצמם מנהל מוזיקלי שהוא בא מעולם אחר, שלו עד-אל. אז בואו נשמע עוד מנדלסון אחר, כזה שיבוצע בתזמורת הקיבוצים נתניה. תרגום של קונצרטו לכינור, תרגום לחליל, ככה אני קוראת לזה. אז אמרנו שלו עד-אל. שלו עד-אל הוא גם סיפור, הוא סיפור מרתק. הבחור הוא צעיר בן 42, משהו כזה. הוא החל דרכו כצ'מבלן, גם כן דרך מקרה, הוא היה חיילן בהתחלה, צריך לומר, כתלמיד בתלמה ילין, ואז הוא גילה את הצ'מבלו באיזשהם נסיבות, וכבר כמוזיקאי מצטיין בצבא, הוא היה צ'מבלן שבחופשות שלו, כשאחרים הלכו לבלות, הוא כבר היה מספיק מפורסם כדי להקים ולנהל תזמורת ברוק בפולין. כלומר, בחופשות הרגילות שלו, הוא נסע לפולין לנהל תזמורת ברוק. ובעצם מאז הקריירה שלו היא קריירה עולמית בתחום של מוזיקת הברוק. הוא באמת עולמית. זאת אומרת, הוא היה שנים חודש בקובה, הוא התגורר בפראג, הוא לימד בגרמניה, הוא מנגן בסיאול. הוא מנגן באוסטרליה, ביפן, בארצות הברית, בדרום אמריקה. הוא נמצא בכל מקום, ועכשיו, בשנים האחרונות, הוא מתחיל גם לעסוק בניצוח, והוא מביא באמת צבע אחר, כי הוא בא מן המקלדת, והוא מחפש בינתיים את הדרך, והוא עושה את המנדלסון המיוחד הזה. יש להם סולן מצוין, החיילן הראשי של הפילהרמונית הווינאית, וליד זה הוא שוב מתוך הקרבה שלו לתחום, לצ'מבלו וליצירות מתקופת מוצרט ולפניו, הוא כולל יצירה של וורישק. מי זה וורישק? אז בוא נשמע משהו מוורישק, ובאמת, אם לא היית אומר שזה וורישק, הייתי חושבת שזה מוצרט. וורישק. וורישק. נשמע אותו, הנה הוא. צ'כי. צ'כי שנולד בשנה שמוצרט הלך לעולמו, ומת פחות או יותר באותו גיל, בין 30 ומשהו. באמת מרשים. והחיבור של מוצרט וצ'כיה הוא כמובן ששתי האופרות הגדולות שלו, הבכורות שלהם, גם נישואי פיגארו וגם דון ג'ובאני, הוא עלו בפראג, ומוצרט מאוד אהב להגיע לעיר הזאת, מקום שבמוצרט הוא לא היה צריך לריב על מקומו, הוא היה ידוע ומוכר ואהוב. עכשיו, במקביל לוורישק היו בעצם כמה מלחינים באותה תקופה שכולם, המשותף להם, שמאוד דומים למוצרט ברוח הכתיבה, והם מאוד דומים למוצרט בקטע המאוד עצוב של מוות בגיל צעיר. למשל אריאגה הספרדי שמת בן 20 והשאיר אחריו יבול מרשים של יצירות, וורישק. בכמה מקומות היו אנשים דומים ברוח וגם דומים באורח החיים המאוד מאוד קצר שלהם. ושלו עד-אל בקונצרט הראשון שלו כמנהל מוזיקלי של תזמורת, כמו שאמרנו, הקיבוצים נתניה, אז גם מוצרט, גם וורישק וגם מנדלסון בתרגום לחליל, שבאמת ביצוע פחות מקובל. הוא מחפש את הדרך של התזמורת של עצמו לתת לה צבע משלה ושונה מהצבעים שירון גוטפריד עשה במשך 11 השנים האחרונות.